האם ידעתם שסיבים תזונתיים מסייעים למניעת הנטייה לפתח מחלות לב וכלי דם? שלום, כאן קובי עזרא, המומחה שלכם לרפואה נטורופתית ובריאות טבעית. הסיבים התזונתיים מסייעים לשמור על משקל גוף תקין, דבר שמהווה גורם מגן מפני מחלות לב וכלי דם. הסיבים התזונתיים גורמים לתחושת מילוי הקיבה ויוצרים נוזל סמיך דמוי ג'ל עקב ספיחת הנוזלים. כך גורמים לתחושת צובע בגופנו. הסיבים המסיסים מעכבים את ריקון הקיבה וכך מעריכים את זמן ספיגת אבות המזון. כמו גם הם מבסטים את פעילות האינסולין וכך גם את השינויים החדים ברמתו וברמת הסוכר לאחר הארוחה. כמו גם הסיבים התזונתיים משפרים את בריאות הלב וכלי הדם עקב ההשפעה הפוטנציאלית של צמצום והורדת רמות הכולסטרול. וזאת ככל הנראה עקב עיכוב בספיגת הכולסטרול והשומן, עיכוב בספיגה חוזרת של מלחי מרה שהם אבן בניין ליצירת כולסטרול, עיכוב סינתזת כולסטרול, עידוד סינתזת מלחי מרה. אם יש לכם שאלות אתם מוזמנים לשאול אותי כאן בתגובות למטה.